גלגל ראש ברווז. אני קים ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. לפני שנתחיל תרשמו לי בתגובות למטה כמה אחים ואחיות יש לכם. בסרטון של היום אני הולכת לעשות אתגר עם אחותי. היום אני הולכת לקנות לה כל מה שהיא מצליחה להחזיק. אם היא מצליחה להחזיק את הכל עד לקופה, אני קונה לה. אם היא לא מצליחה ודברים נופלים, אני לא קונה לה, פשוט וקל. אם אתם אוהבים את הסרטון ואתם רוצים שאני אעשה לכם עוד סרטונים כאלה, תעשו לי לייק, ואם אתם חדשים בערוץ, אז זה בדיוק הזמן להירשם. אז אם אני אתכם לדעת כמה כסף הוצאתי היום על אחותי, תמשיכו לצפות. נכנסים למקסטוק. להתחיל, תביא את התיק, נקל עלייך קצת. תודה רבה לה. דני רוצה עגלה? מותר לי? לא. מה, להתחיל בדברים הגדולים יותר? נראה לי שיהיה לך יותר קל. אם אני לוקחת מזוודה וממלא אותה בדברים. השאלה אם את תוכלי להחזיק את זה. המזוודה מגניבה, אבל את לא יכולה להניח אותה בשביל לשים דברים בפנים. זה הקאץ'. זה הקאץ'. אז אולי ניקח עוד עלייך. וואה, יפה, לא? את חושבת שאת יכולה להחזיק את זה? זה המזל שלקחתי עם מישהי שהיא כל כך קטנה, אתה לא יכולה לסחוב משהו גדול מדי. וגם לא יכולה לסחוב זקה. וואי, איזה יפה. זה מהמם. את יכולה להחזיק את זה? חד משמעי, לא. לא? זה כבד? לא, זה לא כבד, אבל לא יכולה לשים על זה דברים. נכון, צריכה משהו שהוא יותר קל. יואו, תראי את הפוף. זה? זה מהמם. הוא נראה קל. כבד? כבד, זה קל, אבל איך... מה, איך אני אלך? אני אשים כאילו דברים פה? כן. אני לא רואה את זה על הרצפה, נכון? אסור. זה פוף לגמדים? או, זה כזה חמוד. זה יותר קשה משאת חושבת, אה? אולי אני אקנה ארגז. אני אקח ארגז. טוב, אני החלטתי מה אני רוצה שיהיה לי הבסיס. זה בכניסה. יאללה. אוקיי? איזה מתנה בחיים. אני רק רוצה לעצור אתכם ולבקש מכם, תלכו עכשיו לאינסטגרם שלי, תעקבו אחריי ותהיו חברים שלי גם שם. אני ממש מעניין אותי. אוקיי. אוי, איזה כזה חמוד. אם הייתי ילדה קטנה הייתי רוצה. לגמרי. לא שומעת על זה. ניחשת? או! את רוצה מנגל? בואי נראה כמה כבד. זה לא כבד, נכון? או! כזה כבד. אוו, מהמם. אז יאללה, בואי נראה לי. וואי, אבל את האמת שזה לא קל. זה קל, אבל זה יחשוב להחזיק את זה. אז זה הזמן לבחור דברים מהר. וואי, תראי את התיק הזה. וואי, מהמם. טוב, אני אקח אותו. היא אומרת, תקחי מאחורה את החדשים. אבל יש פה טוב. יש טוב, אני יכולה לעזור לה עם זה? את יכולה לעזור לה עם זה? בואי, אני אחזיק את הדברים האחרים, אנחנו נהיה נחמדים. אם אני כבר קונה משהו... וואה, זה גם יותר נוח להחזיק את זה ככה. אני עוזרת לך לרמות. הם עשו את זה חכם יותר. את צריכה דברים למחברות, למרות שבדיוק סיים תואר? מזל טוב! את צריכה אולי דברים למנגל? וואי, נכון, צודקת. מה ניקח? לי עמוק למנגל. אופה, רשת שנייה. ניקח גם מלקחיים. סבבה. סבבה. צריכה איזה סיר, משהו? רוצה סיר ג'קלון? נכין לי ג'קלון? כן, נראה לי בישול זה פחות הקטע. רק ברבי. וואי, תראי את הדבר הזה! אוי, זה כזה מתוק! ניקח את זה. אני לא צריכה את זה, אבל אני רוצה את זה. אוי, תראי את זה! אוי! זה ממש מתאים לי לפיקניק. ממש. שאני מתכננת. ואת מזמינה אותי, נכון? זה יצליח? לא. את יכולה להחזיק את זה בסוף. בסוף. בואי נתנה אולי משהו לכל המשפחה שתגיע. תעצועים מהמם. אולי נעשה באולינג. אוו, באולינג זה טוב. אוי, זה נורא קל. איזה משקל. מה עוד ילדים אוהבים? שאלה, מה אנחנו יכולים לגרום לה להחזיק בשבילי? יצירה. בואי נמצא. אומייגד, אני מתחילה להחזיק למעלה. היא הפילה את זה. שלי? אני שמתי לך כדי להקשות. מה? טוב, זה לא נחשב את. מה זה בכלל? אוי, זה מתוק. זה הלך. את לא יכולה להחזיק את זה יותר. אני מפלים. מה נכון? אין לך אותו. אני ארים אותו כי אנחנו לא נשאיר דברים על הרצפה. ואת לא מקבלת אותו. אוי, חייבתי כאלה שקטקטה. וואי, תראה, יש פה מדבקה. איך תגיעי לזה? אני לא. גם בלי להחזיק דברים את לא מגיעה. תגיעי יפים. איזה מזל שהם למעלה. אני אקנה איזה מדבקה לשים על המחשב שלי. זה טוב. הייתי צריכה לקנות דברים שיותר מוצקים. כן. יש פה אוהל. את רוצה ראש? פחות? פחות. חבל. תראו מה יש פה.
משהו? תראו משהו? גלגל ראש ברווז, יש בסמרה. חבר מהמעמד צף. כן, אני חושבת שאת צריכה מצופים. אוי, איזה חמוד המעמד צף. וואי וואי, אופה. בוא נקנה איזה גלגל כזה להיות בתוכו. איפה מקרר צף למשקעות? וואו, זה מגניב. Show us your power. את רוצה בריכה חד קרן? אני רוצה בריכה חד קרן. ויש לנו את זה? זה עומד לפעול. זה כבר כבד. אז דני, לפי כללי האתגר, אנחנו לא קונים כלום. אני אהיה פה. דני, איך ההרגשה? לא לקנות כלום. אתה מבאס. ממש רציתי את זה. אני מרגישה חלב שלושה מאוד. אבל החלטתי פרס תנחומים לקנות לדני את התיק הזה. אז לפחות תזכי במשהו. תודה רבה. אני רציתי להגיד לכם, אוקיי, שיכול להיות שאתם מבלבלתם. אני אומרת כל הזמן, אבן. אז אם אתם רוצים לדעת לה, אני אומרת אדם, תקלו על הלינק שלהם. אז יאללה, בואו נלך לשלם. אגב, אם הסרטון הזה יגיע ל... 3,000 לייקים. אז אנחנו נעשה עוד פעם סרטון כזה, אבל הפעם שדני תקנה לי דברים. תודה רבה, אבן, שקנית לי. תודה. וזה היה הסרטון היום, אני ממש מקווה שנהנתם. אם אהבתם, אל תשכחו לתת לי לייק ולהירשם למטה ולהיות חברים שלי באינסטגרם. וזהו, אנחנו נפגש בסרטון הבא.